שלום וברכה, מסכת ברכות, דף כף עמוד א'. אומרת הגמרא, אמר לרב פאפה לאביי, שואל אותו שאלה מעניינת מאוד. מה ישנה ראשונים דיתרחיש לאוניסה, ומה ישנה אנן דלא מתרחיש לניסה? למה הראשונים, דורות הראשונים, ועוד פעם נראה למי הכוונה שלו, לא כל כך הרבה דורות לפניו, היו מתרחשים להם ניסים, ולנו לא מתרחשים ניסים. אם משום תנויה, אם אתה אומר שהם למדו תורה יותר, ואנחנו לומדים פחות, זה לא כל כך נכון. למה? בשני דרב יהודה, שאליו הוא מתכוון בדורות הראשונים, כולי תנויי בנזיקי נווה, כל היו שונים ולומדים רק בנזיקים. ואנן כמתניתן שיטה סדרי, אנחנו לומדים את כל ששת הסדרים, הם למדו רק סדר אחד, אנחנו לומדים את כל ששת הסדרים. וחייב ומטה רב יהודה באוקצין, כשהוא היה מגיע לענייני תומעה וטהרה, באוקצין, האישה שכובשת היא רק בקדרה, ואמר לה זיתים שכבשן בטרפיהן טהורים. זאת אומרת, ענייני תומעה וטהרה שקשורים במסכת אוקצין, אמר הוויות דרב ושמואל כחזינך. זאת אומרת, כמסביר כאן רשי ככה, שאולי היה מבין בזה, אולי היה מתעסק בזה בכלל. כלומר, כמה המשניות הללו קשה עליי, ככל הקושיות שהיו שני רבותיים מתקשים בהם בכל הגמרא. עד כדי כך, לא מבין בתומעה וטהרה בעניין זיתים והעוקצים שלהם והטרפים, העלים שלהם. ואנן כמתניתן באוקצין תלי שר מטיבטה. ואילו אנחנו, יש לנו י' ג' פנים של ברייתות משניות להסביר את המשנה הזאת שרב יהודה אמר שהוא לא מבין. ואיזה ניסים התרחשו לרב יהודה לעומתנו? ואילו רב יהודה, כי אבשליף חד מסני אתמיטרה, כשאדם הולך לתענית, כשלא יורד גשם, אז הוא מוריד את הסנדלים, הוא יושב על האדמה, שם אפר על הראש, שם סק ומתפלל. רב יהודה היה עושה רק מתחיל להוריד את הסנדל. רב יהודה כי אבשליף היה שולף חד מסני, כבר היה אתמיטרה, כבר היה יורד גשם. ואנן כמצערין הנפשין, ומצווח כצווחינן ולי דמש גרבן. ואילו אנחנו מורידים את הנעליים, יושבים על האדמה, צווחים ומצווחים, וזה לא עוזר לנו שום דבר. למה ההבדל הזה? שואל רב פאפה את אביי. אמר לי אביי, כמי הבו כמסרי נפשי הוא הקדושת השם. אנן לא מסרין הנפשין הקדושת השם. הראשונים היו מוסרים את נפשם לקדושת השם, ולכן היו מתרחשים להם ניסים. זה המפתח לניסים שיקרו. אבל אנחנו שלא מוסרים את נפשם לקדושת השם, לא יתרחש לניסה. מה הדוגמה למסירות הנפש? כי עד הרבה דבר אהבה, חזיה לאיקותית, דהבת לבישה, קרבלתה בשוקה. הוא רבד הברבה ראה איזה קוטית אחת, הוא רק לא ידע שהיא קוטית, הוא היה בטוח שהיא בת ישראל, הוא ראה אותה לובשת קרבלתה, מסביר כאן רשי, לבוש חשוב, והוא היה בטוח שהלבוש הזה הוא כלעיים, סבר דבת ישראלי, קם קרעי מיני, והוא קרא את זה ממנה כדי שהיא לא תלבש כלעיים בשוק, עגלי מילתא דקוטיטי, ואחרי זה היא הסתובבה והוא ראה, אוי, היא מתברר שהיא קוטית בכלל, שימוע בארבע מאה זוזה, בגד יקר מאוד, כן, בית פעמים, בית מאות, אומר רשי. זאת אומרת, יש כאן עוד מעט נראה את השם שלה ונבין, אבל הכוונה היא שהבגד הזה היה שווה 400 זוז. אמר לי, מה שמך? אמרה לי, מתון. שאל אותה, איך קוראים לך? אמר לו, מתון. אמר לה, מתון, מתון, 400 זוזה שוויה. אם הייתי, יש פה שתי ביאורים מעניינים מאוד. מתון, מתון זה או 200, 200, נפסדת אותי על פי שמך, פעמיים משמך, 200, 200, 400, או מתון, מתון, אם הייתי נוהג במתינות, אם הייתי נוהג קצת יותר ברוגע, יש סיכוי שהייתי חוסך לעצמי את 400 זוז האלה. אבל המסירות נפש שמתבטאת כאן, זה בכאב, זה בצער שיש לאותו רב עד ברעבה, כאשר הוא רואה ישראלית שהולכת עם כלאיים בשוק. את זה אומר הבאי לרב פאפה, אין לנו את זה, ולכן גם לא מתרחשים לנו ניסים. רב גיד אליו ורגיל, דאבי כאזיל וייטיב השערי טבילה. אמר לו, הכי טבילו והכי טבילו. כן, רב גידל היה יושב על שערי הטבילה, והיה מלמד את האנשים איך לטבול. ככה תטבלו וככה תטבלו. אמרו לרבנן, לא כמסתפי, אמר מיצר רע, אתה לא מפחד שאתה ככה עומד על שערי טבילה ומדבר פה עם כל אנשים ולמד אותם איך לטבול? אמר לו, דמיין באפי, כי קקי חברי. אמר לו, רב גידל, זה לא מרשים אותי, אצלי הם נחשבות כמו אבזים לבנות. אותי חשוב ללמד אותם את הלכות טבילה, ועניין יצר רע כאן לא מטריד אותי, הם חשובות בעיניי, כי אבזים לבנות, הכוונה מבחינת התאווה, לא הייתה לו שום תאווה בעניין. רבי יוחנן אבי רגיל, דאבי כאזי וייטיב ושערי טבילה, גם רבי יוחנן היה עושה כך. אמר, כי סלקן בנות ישראל ואתיין מטבילה, מסתכלן בי, וניהווה לעוזרה דשפירי כבתי. כבר ראינו בדפים הקודמים שרבי יוחנן היה יפה במיוחד, ולכן הוא היה הולך לשבת
על שערי התבילה, והוא היה אומר, כשיעלו בנות ישראל מהתבילה, יסתכלו עליי, ויהיה להם זרע יפה כמותי. אמרו לרבנן, לא כמסתפה, אמר מעין הבישה, אתה לא מפחד מעין הרע, כולם מסתכלות בך, וזה גורם לעין הרע. אמר להו, אנא מזרה די יוסף כעתינה, די לא שלת בי עין הבישה, אני באתי מזרה יוסף, שבו לא שולטת עין הרע. דכתיב, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. ואמר רבי אבאו, אל תקרא עלי עין, אלא עולי עין. אומר רשי, מסולקין מן עין, שאינה שולטת בהם, עין הרע לא שולטת בהם. רבי יוסי ורבי חנינה אמר מהכה, וידגו לרוב בקרב הארץ, מה דגים שבים מים מכסים עליהם, אף ואין עין הרע שולטת בהם, אף זרעו של יוסף אין עין הרע שולטת בהם. זה נאמר כמובן על, על מנשה ואפרים, זרע יוסף, שעין הרע לא שולטת בהם. ובית אימה, עין שלא רצתה לזון ממה שאינו שלו, אין עין הרע שולטת בו. יוסף לא רצה לשכב עם אשת פוטיפר, והוא לא רצה לזון ממה שאינו שלו, כך עין הרע שולטת בזרעו. אומרת הגמרא, נשים ועבדים וקטנים פטורים מקריאת שמע ומן התפילין, וחייבים בתפילה ובמזוזה ובברכת המזון. צריך לעיין היטב במשנה הזאת, נשים ועבדים פטורים מקריאת שמע, וצריך להבין למה, וגם מן התפילין, אבל חייבים בתפילה מזוזה וברכת המזון. מה ההבדל? מדוע מקריאת שמע הם פטורים, ובתפילה מזוזה וברכת המזון הם חייבים. אומרת הגמרא, קריאת שמע פשיטה, ברור שהן פטורות. מצוות עשה שהזמן גרמה הוא, וכל מצוות עשה שהזמן גרמה, נשים פטורות. מצוות עשה שהזמן גורם לה לבוא, נשים פטורות מהם. גם קריאת שמע זה כתוב בשוכבך ובקומך, יש זמן מפורש בתורה. אז מה החידוש כאן? אומרת הגמרא, מה עוד תימא, הועיל ועית במלכות שמיים, שגם כמובן נשים מחויבות בדבר הזה, בכל זאת כמה שמנן שלו ונשים פטורות. זה החידוש במשנה, שלמרות שיש בזה מלכות שמיים, נשים פטורות. אומרת הגמרא, מן התפילין, פשיטה, ברור שהן פטורות, גם זה יש לו זה זמן. מה עוד תימא, הועיל ועית כשלים זוזה, כתוב וכתבתם על מזוזות ביתך ובישריך, ולפני זה כתוב וקשרתם לאות על ידיך. אז אולי כמו שבמזוזה נשים חייבות, גם בתפילין, שהתורה סמכה אותם למזוזה, נשים יהיו חייבות. כמה שמלן שלו ונשים פטורות מהם. אומרת הגמרא, וחייבים בתפילה דרך מינינו, כל אחד צריך חכמים, וכיוון שכך גם נשים חייבות. שואל הגמרא, מה עוד תימא, הועיל וכתיב בערב ובוקר וצהריים כמצוות עשה שהזמן גרמה. כיוון שכתוב בו הם ערב וצהריים, ערב, כן, ובוקר וצהריים, השיחה ואמה וישמע קולי, לכן אולי תגיד שזה גם מצוות עשה שהזמן גרמה, כמה שבלן שלו זה רחמי וחייבים, וזה לא נחשב למצוות עשה שהזמן גרמה. אומרת הגמרא, ובמזוזה, פשיטה, ודאי שחייבים, למה שלא יתחייבו במזוזה? זה לא מצוות עשה שהזמן גרמה, מה יפתור אותה ממצוות מזוזה? אומרת הגמרא, מה עוד תימא, הועיל ויתקש לתלמוד תורה, ותלמוד תורה כתוב מפורש, ומתם את בניכם ולא בנותיכם ולא חייבים בהם. אומרת הגמרא, כמה שמלן שלו, למרות שמזוזה נסמכה בקריאת שמע לתלמוד תורה, במזוזה הם חייבות, בתלמוד תורה הם פטורות. אומרת הגמרא, בברכת המזון, פשיטה שחייבות, למה שלא יהיו חייבות בברכת המזון? אומרת הגמרא, מה עוד תימא, הועיל וכתיב בתת השם לכם בערב בשר לאכול, ולחם בבוקר לסבוע. גם פה כתוב בערב ובבוקר. אולי נגיד שזה מצוות עשה שהזמן גרמה. אומרת הגמרא, כמה שמלן שלו, זה החידוש כאן. אמר רבא דבר רבא, נשים חייבות בקידוש היום דבר תורה. שואלת הגמרא, עמאי, מצוות עשה שהזמן גרמה, ובכל מצוות עשה שהזמן גרמה נשים פטורות. למה נשים חייבות בקידוש? הרי קידוש זה ודאי מצוות עשה שהזמן גרמה. יש קידוש היום ויש קידוש בלילה כמובן, וקידוש היום זה ודאי מצוות עשה שהזמן גרמה, זה רק בשבת. למה חייבות בזה? אמר אביי, מידי רבנן. הם חייבות רק מדי רבנן. אמר לרבה, והדבר תורה כאמר, במפורש רבה דבר רבה אמר, נשים חייבות בקידוש היום דבר תורה מדאורייתא, לא מדי רבנן. ועוד, כל מצוות עשה נחייבינו מדי רבנן. שואל רבה את אביי, אמר לו, כן, אומר שואל רבה את אביי, אם כן, למה לא כל מצוות עשה שהזמן גרמה, נשים התחייבו במדי רבנן? למה דווקא בקידוש היום? אומרת הגמרא, אלא אמר רבא, אמר קרא, זכור ושמור. קודם כל, נשים חייבות מהתורה. מאיפה הוא יודע את זה? כל שישנו בשמירה, ישנו בזכירה. והננה שהועיל ויתנאו בשמירה, שזה כל הלא תעשה של שבת, יתנאו גם בזכירה, שזה עשה, ואחד מהן זה קידוש היום. אמר לרבינה לרבא, נשים בברכת המזון, דאורייתא. עוד רבנן, שואל אותו רבינה את רבא, האם נשים חייבות בברכת המזון, מדאורייתא?
או מדרבנן. אנחנו לכאורה אמרנו מדאורייתא, עוד מעט נראה את הדיון כאן. למה נפקא מינה? למה אני צריך לדעת אם נשים זה מדאורייתא או מדרבנן? להפוק הירבים מדי חובתן. אם היא רוצה להוציא את הרבים, היא חייבת להיות באותה דרגת חיוב שלהם. היא אמרת דאורייתא, את היא דאורייתא או מפיק דאורייתא. אם היא חייבת מדאורייתא, יכולה להוציא אנשים נוספים שהם בדרגת החיוב שלה, גם גברים ורבים אחרים. והיא אמרת דרבנן, הווה שאינו מחויב בדבר, וכל שאינו מחויב בדבר, אינו מוציא את הרבים ידי חובתן. אם האישה לא חייבת מדאורייתא בברכת המזון, לא יכולה להוציא אחרים שכן חייבים מדאורייתא בברכת המזון. אז זאת הנפקא מינה, צריך לדעת האם אישה חייבת מדאורייתא בברכת המזון. אומרת כמה מהי? תשמע, באמת אמרו בן מברך לאביו, ועבד מברך לרבו, ואישה מברכת לבעלה. לכאורה מכאן רואים שאישה מברכת לבעלה, אבל אמרו חכמים, תבוא מהרה לאדם שאשתו ובנה מברכים לו. אם אדם הגיע למדרגה כזאת שהוא לא יודע לברך אפילו, ואשתו צריכה להוציא אותו, זה מהרה עליו, כללה. אומרת כמה, היא אמרת בשלמה דאורייתא, את היא דאורייתא או מאפיק דאורייתא. אם אתה אומר שהיא חייבת מדאורייתא, אז אני מבין למה היא יכולה להוציא את בעלה. אלא היא אמרת דרבנן, את היא דרבנן או מאפיק דאורייתא. לא יכול להיות שאם הבעל חייב מדאורייתא ברכת המזון, האישה שרק מדרבנן חייבת יכולה להוציא אותו. סימן שהאישה חייבת מדאורייתא ברכת המזון. אומרת הגמרא, אלא הכה ולתימך, אומרת הגמרא, קטן בר חיובו הוא. אתה הסברת יפה מאוד את האישה, אבל כתוב שגם בן מברך לאביו, וכאן מדובר בקטן. בוודאי שקטן לא יכול להוציא את אביו, אם אביו חייב מדאורייתא. אלא אומרת הגמרא, הכה במאי עסקינן, כגון שאכל שיעורה דרבנן, פחות מכזית. אומרת הגמרא, רש"י כאן מבאר יותר, כגון כזית לרבי מאיר, כביצה לרבי יהודה, דמדאורייתא כתוב, ואכלת ושבעת וברכת. כתיב, אבל בשיעור כזה קטן, לכאורה מדאורייתא הוא לא חייב, ולכן הקטן שאכל שיעור, קטן שאכל כמה שהוא רוצה, והאבא שאכל פחות משבעת, פחות מכזית או כביצה, הבן יכול להוציא אותו, כיוון ששניהם דרבנן. אבל מכאן, מהברייתא הזאת, לא תוכל להוכיח שהאישה חייבת מדאורייתא, כיוון שהיא מוציאה את בעלה, בברכת המזון. כיוון שכאן מדובר שהבעל אכל פחות משבעת, ולכן היא יכולה להוציא אותו. דרש רב אבירא, זימנין אמר למשמי דרבי עמי, וזימנין אמר למשמי דרבי אסי. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כתוב בתורתך, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, עליך הקדוש ברוך הוא כתוב שלא תישא פנים, אבל, ועלו אתה נושא פנים לישראל, דכתיב יישא השם פניו אליך. כתוב במפורש שאתה לא נושא פנים, אבל כתוב יישא השם פניו לעם ישראל. איך זה מסתדר? אמר להם, וכי לא יישא פנים לישראל, שכתבתי להם בתורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך, והם מדקדקים על עצמם עד כזית ועד כביצה. אני ציוויתי אותם לברך רק כאשר הם שבעים, אבל הם כאשר הם אוכלים כבר כזית או כביצה, הם כבר מחייבים את עצמם בברכת המזון, ולכן מגיע שהם נושאים אליי פנים, אני גם אשא להם פנים. אומרת המשנה, בעל קרי מהרהר בליבו ואינו מברך לא לפניה ולא לאחריה. בעל קרי זה מתקנת עזרה, אומר כאן רשי, שתיקן תבילה לבעלי קריין לעסוק, קריין לעסוק בתורה. זאת אומרת, לא נראה אחרי זה ביטלו את הגזרה הזאת, אבל כאן המשנה מדברת על הגזרה כשהיא קיימת. אסור ללמוד תורה אם לא תובל. עכשיו, מה יעשה אדם בעל קרי שצריך לברך ברכת המזון או לקרוא קריאת שמע? אומרת הגמרא, בעל קרי מערער בליבו את קריאת שמע ולא מדבר, כן, ולא מברך, סליחה, אפילו, כן, לא בהרהור משמע, נכון? אם כתוב בעל קרי מהרהר בליבו את קריאת שמע ולא מברך, לא ברכות קריאת שמע לפניה ולא לאחריה, הכוונה היא אפילו לא מהרהר אותם בליבו. ולא לאחריה. ועל המזון מברך לאחריו ואינו מברך לפניו. את הברכה שלפני אפילו לא בהרהור, כנראה כאן מדובר על דיבור ממש, משמע במשנה, שמברך לאחריו בדיבור ולא מברך לפניו. רבי יהודה אומר, מברך לפניהם ולאחריהם. עכשיו, לא סתם, המשנה הזאת מורכבת מאוד. יש כאן הרהור ויש כאן דיבור, יש כאן קריאת שמע ויש כאן ברכת המזון. הגמרא תבאר לנו את כל העניינים האלה. אמר רבינה, זאת אומרת, הרהור כדיבור דמי. אם אתה אומר שבעל קרי מהרהר את קריאת שמע בליבו, סימן שהרהור זה כמו דיבור. אומרת הגמרא, דיסלק עדיין תחלב כי דיבור דמי, למה מהרהר? אומרת הגמרא, אם הרהור
זה לא כמו דיבור, אז שלא יערר גם. אם הוא מערהר, קריאת שמע, סימן שהוא יוצא בזה ידי חובה, וזה כמו דיבור. אומרת הגמרא, אלא מה, הרהור כדיבור דמי? טוב, אז אם אתה כבר אומר שהרהור זה כמו דיבור, שיוציא בשפתיו, שידבר את זה לגמרי, שיגיד קריאת שמע, גם אם הוא בעל קרי. אומרת הגמרא, לא, כדי אשכחן בסיני. אז בר שתוסות כאן הוא פשוט ונסביר אותו. תוסות אומר כאן דבר פשוט, בסיני עם ישראל מצטבה לטבול, למרות שהוא לא דיבר כלום, הוא רק מערר, הוא רק שומע דברי תורה, הוא לא מדבר שום דבר. בכל זאת הוא מצטבה לטבול, זאת אומרת, זה הרהור שאנחנו רואים שיש לו משמעות, זה לא ממש כמו דיבור, אבל זה קרוב מאוד לדיבור, כמו שבסיני היו צריכים להיטהר על מנת לשמוע דברי תורה רק בהרהור, גם כאן יערהר בליבו כמו שמצינו בסיני. ורב חיסדא אמר, לא, רב חיסדא חולק על רבינה ואומר הרהור לאו כדיבור דמי. דיסל כדאי תח הרהור כדיבור דמי יוציא בשפתיו. אומרת לגמרי, אם אתה אומר שהרהור זה כמו דיבור, שיגיד את זה כבר. מזה שהמשנה אומרת רק יערהר ולא ידבר, סימן שהרהור זה לא כמו דיבור. אלא מה, הרהור לאו כדיבור דמי? למה מערהר? נו, אז בכלל למה המשנה כותבת להרהר? שלא יערהר בכלל, זה הרי לא כמו דיבור. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, כדי שלא יהיו כל העולם עוסקים בו, והוא יושב ובטל. זה לא יפה שכולם קוראים קריאת שמע, ואתה לא עושה שום דבר. לפחות תהרהר בקריאת שמע. אומרת הגמרא, וניגוס בפרקה אחרינה. אז שסתם יגיד דברי תורה סתם, למה הוא צריך דווקא לקרוא קריאת שמע בהרהור? אמר רבא דברא הווה, בדבר שהציבור עוסקים בו. אומרת הגמרא, והרי תפילה זה דבר שהציבור עוסקים בו, ותנן היה עומד בתפילה וכו' וכו'. הגמרא תמשיך לדון בעניין הזה, אנחנו בעזרת השם נמשיך בפעם הבאה. עד כאן.